אביעד דמרי בן ה-17 חולה במחלת ניוון שרירים. כיום אושרה בעולם תרופה שיכולה לעצור את המחלה, אך עלותה כחצי מיליון דולרים בשנה. משפחתו של אביעד מבקשת כעת את עזרת הציבור בגיוס 450 אלף שקלים לטובת הטיפול. שלום לאביעד ורבקה דמרי. ערב טוב, שלום שלום. רבקה, תספרי לנו אולי קצת על המציאות היומיומית שלכם, על שגרת היומיום, איך זה לחיות בבית ולטפל בילד שחולה במחלת ניוון שרירים. הקושי העיקרי הוא פיזי. אביעד הוא בן 17, צריך לעזור לו להתקלח, צריך לעזור לו להתלבש, צריך לעזור לו להרים דברים, להתכופף, להוציא דברים מהתיק, אפילו בלילה להתהפך במיטה, צריך לעזור לו. להניח תפילין, שזה דבר טריוויאלי לבחור שהוא שומר מצוות. אנחנו גם גרים בבית עם מדרגות, אז זה לא פשוט. הוא צריך עזרה בכל דבר, הוא צריך מישהו בוגר איתו, שזה או אבא או אני, בבית הספר יש לנו סיים מדהים. הוא צריך איתו כל הזמן מישהו, 24 שעות, הוא לא יכול להיות דקה לבד. כן, ועכשיו פתחתם פרויקט גיוס המונים, כמה כסף אתם צריכים לגייס? הגיוס המונים הוא בעצם השלב השני, אנחנו, העלות התרופה היא 2 מיליון שקלים לשנה, אז כדי לקצר את התהליך, אנחנו כל 10 שבועות מגייסים 400 אלף שקל, אנחנו גייסנו כבר את ה-400,000 הראשונים, הזמנו תרופה ל-10 שבועות, התרופה כבר בארץ עומדים להתחיל, אבל המשאבים כבר עזלו, אז פתחנו בגיוס המונים, גם כן במטרה ל-450, לעוד 10 שבועות, וכאן אנחנו תקועים. כן, אנחנו יכולים לראות באתר גיבבק, לחפש, מחזקים את אביעד בגוגל, אפשר להגיע לשם. אביעד, לך יש משהו להגיד למי שצופה בנו עכשיו? המטרה שלי, קודם כל, שהלב שלי יתחזק, הרעות שלי יתחזק, ואני מקווה, אני רוצה שזה יעזור לי. כן, אנחנו באמת נאחל לכם בהצלחה. אתם גם מתכוונים לפעול בכנסת בעניין הזה. כן, אנחנו רצינו להגיד עוד משהו בנושא המע"מ. מתוך 2 מיליון שקלים האלה, 380 אלף שקלים זה מע"מ, שגם על זה המדינה לא מוכנה לוותר. זאת אומרת, זה סכום אסטרונומי. וואו. וגם מול חברות הביטוח כמו הראל יש לנו קשיים. אנחנו יודעים שיש לו 500,000 שקלים, אבל בירוקרטיה הורסת. מבקשים אישורים וכל מיני דברים שהם לא בהכרח כורח המציאות. זאת אומרת, הרבה קושי שגם ככה יש לנו. אני נורא מתרגשת כי לצאת בקמפיין הזה לא היה קל, לא קל לבוא לאנשים ולהגיד, תנו לי כסף. תנו לי כסף שאין לי. אני מגדירה את זה, לא הרבה מסכימים איתי, כקיבוץ נדבות. אמנם זה לא לפשוט יד באופן פיזי, אבל זה פשוט לפשוט יד בלחיצת כפתור, מקלדת, עכבר, ולהגיע ליותר אנשים. זה פשוט ככה, אנחנו מקבצים נדבות מאנשים נדיבים שיעזרו לנו. זה נשמע אולי חמור, אבל זה מה שאנחנו מרגישים. שזה ייכנס לסל? אנחנו מאוד מאוד מנסים במקביל עם עמותת צעדים קטנים גם לפעול במישור הזה. זה לא פשוט, כי אני ראיתי בכנסת עכשיו היה בוועדת הכספים, כן, היה לא, עכשיו יש עכשיו כל המוקד הוא על המחלת SMA, SMA. 80 כן. ילדים, ואנחנו לצערנו רב גם לא עברנו את השלב בדירוג להיכנס לסל. אנחנו ממשיכים אבל בכל המישורים להילחם, כי אביה צריך את זה לכמה שנים. אז נכון, נגיד וגייסנו את זה לשנה, מה אחר כך? כן. 2 מיליון זה קשה, עוד שנה ועוד שנה. אנחנו יודעים מוודאות, התרופה קודם כל עוצרת הידרדרות, והיא מחזקת המון פרמטרים חשובים. שריר הלב, הריאות, כן, ברור, ידיים, ברור לנו, אנחנו פלא גוף עליון. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב, ואביעד נאחל לך רפואה שלמה. תודה רבה. בהצלחה בקמפיין הגיוס. אנחנו מאוד מודים לכם ולכל עם ישראל ולכל מי שתומך בנו. כן. חפשו את מחזקים את אביעד ותרמו בגיבבק.